ועכשיו אנחנו מזמינים בן אדם, קודם כל דני סנדרסון, שאני מכיר אותו משנת 71, אני החלפתי אותו כגיטריסט בלהקת הנחל, והיום הוא סתם חבר קרוב וחבר באגודת הידידים שלנו, ויחד עם רונית שחר שהכרתי ברימון כתלמידה, אחרי זה עבדנו ביחד 6 שנים. תספר לקהל הרחב, הגדול, למה כתבת עם מאיר אריאל את השיר הזה? איך השיר הזה בעצם נכתב? ורונית, תתייחס גם לרונית אבל. כן, טוב, אנחנו עשינו את זה כבר פעם. השיר שאנחנו עומדים לעשות הוא בשדה הרוק, וזה שיר שהתחלתי לעבוד עליו, והטקסט, זאת אומרת, היה לי את הטקסט בשדה הרוק על גבעת תלולה, ואת כל המנגינה, ונתקעתי. אז באתי למאיר ואמרתי לו, תשמע, יש לי בשדה, הוא ירוק, על גבעת תלולה, אין לי מושג מה קרה שם, תנסה לברר מה קרה. ואכן הוא כתב בדרכו הקסומה טקסט יוצא מן הכלל, וזה השיר שנעשה בשבילכם הערב. בשדה ירוק על גבעת תלולה
ותנו לה אהבת חיה לי פול עוד הלולה. תודה רבה. בית ספר רימון נגן איתנו. כן, יעל. גיא, טל. טל, גיא, יעל. כולם תלמידים פה. תודה לכם. תודה. אני רוצה להזמין את עופרה מנור. ערב טוב, תראו כמה עצוב, שירים כל כך יפים, ואהוד ונומי ומאיר לא נמצאים איתנו, באמת קשה קצת. לפחות הם השאירו לנו משהו. רציתי פשוט לקרוא לכם שיר שאהוד כתב שבועיים לפני שהוא נפטר, ואת השיר הזה שקוראים לו קרבת אלוהים, הוא כתב בסוגריים ליד השם, המת מנחם את אוהביו. ורציתי לקרוא את השיר הזה. אני רואה אתכם בבית, ברחוב, שומע את קולכם, ממשיך אותי לכאוב, ואני, קרבת אלוהים לי, טוב. אם תזכרו אותי, לעד לא אעזוב, וגם אחר מותי, יש דרך לאהוב, ואני, קרבת אלוהים לי, טוב. מה לי בשמיים, מה לי באפר, אני איתכם מתחת ומעל ההר. מה לי בשמיים, מה לי באין קץ, אני יורד בגשם ועולה בעץ. ואני קרבת אלוהים לי טוב, וגם אחרי מותי יש דרך לאהוב. תודה רבה. יש פה איזה מישהי שאני מכיר שהתלבטה באיזה שיר של נעמי שמר לבחור. היא כמעט שרת לשיר זה כמו להיות ירדן, אבל בסוף היא בחרה שיר שהולך איתה שנים רבות, וכשהכרתי אותה גם הכרתי את השיר הזה כעסקת חבילה. נעמי עשתה שינוי גדול בחיים שלה. שלום, ערב טוב, מזל טוב, חג שמח. אני רוצה לספר לכם סיפור קצר לפני שאני אשיר את השיר הבא. זה היה בשנת 76. צדי צלצל לנעמי שמר ואמר לה, נעמי, את חייבת לבוא לראות מישהי במועדון התיאטרון. אני חושב לקחת אותה לפסטיבל הזמר, להנחות את פסטיבל הזמר. היא מאוד גבוהה. ונעמי הגיעה, והיא אמרה לו, היא אכן גבוהה. והערב הזה היה היסטוריה, היה ערוץ אחד, כל העולם ראה את זה. אני חושבת שנורא אהבו אותי. חוץ ממישהי אחת, מבקרת אחת, שקראו לה הדה בושס. אנחנו נורא ותיקים פה כולם. היא לא אהבה את זה, משום מה. ונעמי נורא כעסה, ושלחה לי מכתב, ואני שומרת הכל. אני רוצה להקריא לכם את המכתב שנעמי כתבה לי. 9/5/76, בסוגריים אחרי בושס. מיקי יקירתי. אני מקווה שאינך נבהלת מן הלשונות הרעות, כשם שאינך מתבלבלת מן ההצלחה. אני על כל פנים ממשיכה להזכיר לכולם בגאווה שהייתי זו שהציעה אותך כמנחה ואף זו שהתעקשה על כך, כי אני כמו כולה מאוד גאה ובטוחה ומקווה שתגיעי לגדולות. אני שולחת לך את הספרון הזה כי אני בטוחה שפעם תשחקי את טיטניה בחלום ליל קיץ, ובפחות מזה איני מוכרת אותך, שתדעי. שלך, נעמי שמר. מאוד התרגשתי לא שיחקתי לעולם את טיטניה בחלום אל קיץ, אבל שיחקתי את ויולה בלילה 12, וזה עדיין שייקספיר, ואני מאוד מודה לנעמי על כך. לכבודה. שיר שנעמי תרגמה ללחן של חג'ידקיס. צרצרים בקיץ שרים להם, ימים קצרים בקיץ עוברים להם, והנמלה תשיר בקול עצוב מאוד, כנר יקר זימרת כבר, עכשיו אולי תרקוד. לי לא אכפת
אשיר באוזניכם את השירים הכי פרועים ולהתייצב בפני האלוהים עם שתי גומות של חן ועם שישה מיתרים קרועים עונים הסקסופונים האח האח החלילים הערב צלולים כל כך תופי הדוד מקים שרים הכינורות רקן מלא האומללה תמיד רואה שחורות לי לא אכפת לי דווקא די נעים לשיר באוזניכם את השירים הכי פרועים ולהתייצב בפני האלוהים עם שתי גומות של חן ועם שישה מיתרים קרועים שלום בינתיים אחים שלי מחר יאיר השחר לכם ולי עכשיו כתיפה שחורה נפרסת על העיר עכשיו אפשר שלום לומר ולהיפרד בשיר לי לא אכפת לשיר באוזניכם את השירים הכי פרועים ולהתייצב בפני האלוהים עם שתי גומות של חן ועם שישה מיתרים קרועים יוראי אורון, רוני אולן, עמי רייס, תודה רבה תודה, תודה, תודה. לביתי ולאמי רייס ורוני הולנד ויוראי אורון שהם גם מורים פה ואנחנו תכף נראה אותם. ועכשיו שיר נוסף של נעמי שמר שנכתב לבני אמדורסקי, אני גיטרה. תבצע אותו רונית רולנד, תלמידה ומורה ברימון. רונית הייתה חלק חשוב בחייה של נעמי בשנים האחרונות כשהופיעה איתה על הבמה ושרה איתה את שיריה. זו אותה הופעה מלאת קסם, נעמי יושבת על הבמה ומצידי רונית רולנד ודודו אלהרר. יחד עם רונית תנגן הגיטריסטית תמר אייזנמן. עמדתי על איזה גג מלא עצים מסביב, המון אנשים, ונעמי שמר יושבת שם וכולם באים אליה לדבר איתה כי כולם יודעים שהיא לרגע הגיעה ומיד היא הולכת. ואני מחכה בסבלנות, איך שכל האנשים הולכים, אני ניגשת אליה ואני רואה שהיא מאוד עייפה כבר. ואני אומרת לה, שלום נעמי. אני אומרת לי, שלום, אני מצטערת, אני מאוד עייפה, אולי נדבר פעם הבאה. ואז אני זוכרת ממש עצב גדול, ואז היא מסתכלת עליי ואומרת לי, לא נורא, תראי איך העצים יפים היום. ככה התעוררתי בוכה, אני זוכרת את החלום הזה, כי את השיר הבא שבחרנו לשיר, תמר אייזנמן גם תשיר איתי את השיר הזה, הוא נקרא אני גיטרה. אני חושבת שהוא מדייק את האהבה של נעמי לחיים, לטבע ולמוזיקה. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי בחילופי עונות. אני גיטרה, מי שהוא פורט עליי בחילופי המנגינות. כשמתחשק לי לפלרטט, אני פוצח בדואט, ואם זה טריו או קוורטט, זה לא מפריע.
על משבצות אדום לבן אשכול בשל על השולחן ואגסים דמויי סזן וגם סנגריה אני גיטרה רוח מנגן עליי וחילופי עונות אני גיטרה מישהו בורט עליי וחילופי המנגינות אני סימן אני עדות לידידות ולבדידות וגם במי שלי ידעו אצד לבטח הרפתקאות צועניות במטוסים באוניות ומדבקות צבעוניות על פני השטח אני גיטרה הרוח מנגן עליי בחילופי עונות אני גיטרה מישהו פורט עליי בחילופי המנגינות מה שנוגע לבנות יש הסכמים יש הבנות ואין לי אין טענות ולא היו שלא קרה במה יקרה בעזרת השם ודאי ביוני יולי אני גיטרה הייתי פעם עץ אולי ובתיבת התאותה אני זוכר את כל מי שניגן עליי תודה. עכשיו אנחנו צוות מורים יעלה וישיר את השיר של השוטר אזולאי שזה שיר שנבחר כשיר אהוב ביותר בכל שירי הסרטים הישראלים. כתבו אותו אהוד מנור ונורית הירש. בכל זאת צריך להצדיק את השם בית ספר לג'אז ולמוזיקה בזמננו, כן? אז ג'אז במובן של איתור, כיף, הלחנה ספונטנית. עמיקם קימן המנהל רימון, ארגן צוות מורים נבחר שיהיה ג'אז. את השוטר אזולאי. אני מקווה שגם נכיר את השיר, תכף נראה, בדרך כלל לא מכירים, תכף. צוות המורים כאן הן כמובן, אופר פורטוגלי. ורד דקל, איריס פורטוגלי, במקרה קשורה לאופר פורטוגלי. רוני הולנד מאחור בתופים, יוראי רון בקונטרבאס, אילן סלם המדהים כאן בחליל, ואני, אנחנו נגיע לכם את השיר המדהים הזה של נורית הירש ושל אהוד מנור, השוטר אזולאי, בלד על השוטר. איזה עולם נפלא הוא היה
מזמן. איך העולם הזה היה משתנה. כל הרחובות כבר ריקים. כל הרחובות כבר ריקים. אין מה למהר או לאחר. שנים לפחות הוא מהלך בין הצללים. שוב ושוב סופר. חוגי הזמן